טוב, שלום לכולם, שמי נתי כהן, אני Solutions Architect ב-AWS, והיום אתם נמצאים בסשן על CloudFront. הסשן הוא סשן ב-Level 300, מה שאומר שהוא הולך להיות סשן טכני, אבל גם אם אתם חדשים ל-CloudFront, אל תדאגו, אנחנו נתחיל מהבסיס, אבל אני ממש מבטיח לכם שאנחנו נגביר. ביחד איתי היום נמצאים צורי ושמואל, הם יציגו את עצמם כשהם יעלו יותר מאוחר. אז כמו שאמרתי, נתחיל מהבסיס. Amazon CloudFront הוא שירות ה-CDN של AWS. התפקיד שלו הוא להגיש, להאיץ ולהגן על תוכן באינטרנט. את CloudFront השקנו ב-2008 עם 14 Edge Locations, או כמו שאנשים אוהבים לקרוא להם Points of Presence, או בקיצור פופים. ומאז 2008 השירות גדל משמעותית. הוא גדל גם במספר הפיצ'רים שלו, אבל גם במספר הפופים. היום ל-CloudFront יש מעל 600 פופים שונים ביותר מ-50 מדינות בעולם, ביותר מ-100 ערים בעולם. בנוסף לאותם 600 פלוס פופים, יש לנו גם Regional Edge Caches, שמהווים שכבה נוספת של קש, ואנחנו נדבר עליהם בהרחבה היום. גם ה-Regional Edge Caches האלה וגם הפופים, כולם מחוברים באמצעות הרשת הגלובלית של אמזון, מה שמבטיח לכם ביצועים וגם פרטיות. הגידול המשמעותי הזה באמזון CloudFront, גם בפיצ'רים וגם בתשתית הפיזית, הגיעו בעיקר מכם, מהלקוחות, וגם מהלקוחות שנמצאים פה. ל-CloudFront יש מספר הולך וגדל של לקוחות בתחומים שונים, Media and Entertainment, Gaming, Retail, את חלקם אתם בטח מזהים. ובסוף, כמו הרבה שירותים ב-AWS, הלקוחות הם אלה שקובעים איזה פיצ'רים אנחנו הולכים להוסיף, לאן אנחנו הולכים להתרחב מבחינת מדינות בעולם. אז מה שנעשה בסשן היום, אז נדבר על מה לקוחות מצפים כשהם באים ל-AWS ומבקשים שירות של CDN. ונתחיל מהדרישה הבסיסית שיש לכל לקוח משירות CDN, וזה קשינג. הדרישה הזאת לא השתנתה משמעותית ב-15 שנה האחרונות. אנחנו עדיין רוצים CDN שיעשה קשינג. וגם הסיבות לדרישה הזאת לא השתנו משמעותית. אנחנו רוצים פרפורמנס יותר טוב עבור היוזרים שלנו שנמצאים במקומות שונים מסביב לעולם. וכן, לא בושה להגיד, אנחנו רוצים לחסוך בכסף, כן? אנחנו לא רוצים שכל הבקשות מכל היוזרים בכל העולם יגיעו אל האוריג'ן שלנו ויעמיסו עליו. מה שכן השתנה לאורך הזמן, זה סוגי הדברים שאנחנו שומרים בתוך ה-CDN. אז אם בעבר התוכן היה בעיקר סטטי ונשאר בתוך קש לתקופה ארוכה, היום אתרים ממש לא נראים ככה, נכון? הם דינמיים, הם משתנים בקצב הרבה יותר מהיר. לא כל משתמש של האתר שלנו רואה את אותו תוכן, משתמשים שונים רואים תכנים שונים. וגם כשהם ניגשים ממקומות שונים או מדיווייסים שונים, הם רואים תוכן אחר. CloudFront היה צריך להתאים את עצמו לזה, גם מבחינת עומק ההגירה, גם מבחינת הנפחים, גם מבחינת אופי השימוש וגם מבחינת הפיצ'רים. אז כמו שאמרתי, את CloudFront השקנו ב-2008 והיו לנו 14 פופים. כל אותם 14 פופים היו מפוזרים בעולם ושלחו בקשות לעבר האוריג'ן. ועם הזמן הלכנו וגדלנו, הוספנו עוד ועוד פופים בעוד מקומות בעולם, שיפרנו את הגישה של משתמשים שנמצאים במקומות שונים, אבל משהו שהתחלנו להבין זה שאנחנו לא יכולים להסתמך על עומק ההגירה שיש בכל אחד מהפופים האלה. בסוף הפופים נמצאים קרוב למשתמשים, זה אומר שאין לנו שם דאטה סנטר מאוד גדול ויכולת להרחיב אותם כמה שאנחנו רק רוצים. לכן ב-2016 השקנו את ה-Regional Edge Caches. Regional Edge Caches מהווים שכבה נוספת של קש. הם יושבים בתוך 13 מהריג'נים של AWS, ובעצם הם סוג של סופר פופ, כן? בגלל שהם יושבים אצלנו בריג'ן, יש לנו יכולת להרחיב אותם כמה שאנחנו רוצים, ובעצם לאפשר גם לאובייקטים פחות פופולריים להיות בקש. ביחד עם הארכיטקטורה הזאת הצלחנו להגדיל מספר הפופים ל-600 פלוס שיש לנו היום. ב-2020 עשינו משהו נוסף והשקנו את Origin Shield. Origin Shield מאפשר ללקוחות שמעוניינים בכך להוסיף את אחד הרקים האלה כשכבה שלישית של קש. זה אומר שכל הבקשות שמגיעות ל-CDN שלנו הולכות להתנקז לתוך הרק, ואז הולכות להתנקז שוב לתוך ה-Origin Shield שלנו לפני שהם מגיעים ל-Origin האמיתי שבו יש לנו את התוכן.
זה טוב לשני use cases מרכזיים. use case אחד זה לקוחות עם קטלוג מאוד גדול של דאטה, ואז בעצם במקום שיהיה לנו רק שתי שכבות, יש לנו שלוש שכבות, ויותר מקום לשמור דברים שהם פחות פופולריים. וזה טוב ללקוחות שהאוריג'ן שלהם הוא רגיש, נכון? אנחנו רוצים שפחות בקשות יגיעו עד לאוריג'ן. אז ברגע שאנחנו מוסיפים שכבה שלישית, פחות בקשות מגיעות לאוריג'ן. כשאנחנו עובדים עם לקוחות ומנסים לעשות דיזיין לאיך נראה קאשינג סטרטג'י, יש כמה דברים שאנחנו מסתכלים עליהם. הדבר הראשון שאנחנו מסתכלים זה כמה הדברים שאנחנו שומרים בקאש הם פופולריים. וכאן הארכיטקטורה של CloudFront באה לידי ביטוי בצורה מצוינת. בגלל שיש לנו את הטירד קאשינג, אז גם אובייקטים שהם פחות פופולריים ואולי אין להם מקום כרגע בפופ, יוכלו להישמר בקאש, ברק, סליחה, ב-Regional Edge Cache, או ב-Origin Shield ללקוחות שבחרו להפעיל אותו. דבר הבא שאנחנו מסתכלים עליו זה כמה אובייקטים משתנים לאורך זמן. יכול להיות שבאתר אחד יהיו אובייקטים שלא השתנו לאורך זמן, תחשבו על אתר חדשות למשל, הפונטים יישארו אותם פונטים, כנראה עד שנחליף מישהו במרקטינג. אבל מה שכן ישתנה זה העמוד אינדקס, נכון? כי החדשות משתנות. אז אנחנו יכולים באמצעות HTTP headers להגדיר זמן שמירה אחר בקש לכל אחד מהאובייקטים שיש לנו, פלוס איזושהי הגדרה רוחבית לכל האובייקטים בתוך ה-CloudFront distribution שלנו. דבר הבא שאנחנו מסתכלים עליו זה, סליחה, כמה אובייקטים משותפים למשתמשים שונים של האתר שלנו. יכול להיות שאם אנחנו נסתכל על פיד, כן, אז אנחנו נראה שיש שם אובייקטים שאנחנו מגישים לכולם, אבל יש גם אובייקטים שאנחנו מגישים רק לנאטי. כן? במקרה הזה אנחנו נרצה להשתמש באותם HTTP headers כדי להגיד לדפדפן דווקא לעשות את הקאש, כי אין טעם לשמור באף מקום אחר אובייקטים שרק נאטי משתמש בהם. דבר אחרון שאנחנו יכולים לעשות באמצעות קאשינג, זה לשפר את הביצועים שלנו. איך אנחנו עושים את זה? אז לא מזמן, לפני שנה וחצי, הוספנו ל-CloudFront אפשרות לאפשר להגיש תוכן שהוא stale מהקאש. תוכן שפג לו ה-TTL שלו. ולמה זה טוב? שני use cases, שוב. use case אחד, אם אנחנו רוצים להחביא בעיות ב-Origin, כן? אז בעצם, עצם העובדה שאנחנו מאפשרים להגיש אובייקטים שהם stale, מחביאה את זה שלא הצלחנו ללכת עד ל-Origin ולהביא את האובייקט החדש. דבר אחר שזה יכול לעשות, זה ליישר לנו את ה-latency. בעצם כשמשתמש יגיע לאיזשהו פופ, או לאיזשהו רק, והאובייקט לא יהיה שם בקש, אם אנחנו נאפשר לפופ או לרק להגיש תוכן שהוא stale, אז כולם יקבלו פחות או יותר את אותו latency, כי הם יקבלו את האובייקטים מהקש, אפילו אם ברקע הקש שלנו הולך להביא את האובייקט האמיתי מהאוריג'ן. הדבר הבא שאני רוצה לספר לכם עליו זה Dynamic Content. גם, שוב, משהו שמאוד עוזר ללקוחות שלנו. ב-2012 הכרזנו על Dynamic Content Acceleration, וכשנדבר על Dynamic Content היום, נחשוב על תוכן שאנחנו לא יכולים לשמור בקש. השאלה הראשונה שעולה ללקוחות בראש זה בעצם, רגע, אנחנו הולכים להוסיף פה עוד הופ בדרך, בין הלקוחות שלנו לבין Origin, איך בדיוק זה הולך לעזור לנו. והתשובה מורכבת מכמה חלקים. אז החלק הראשון של התשובה הוא שאת ה-TCP handshake שלנו ואת ה-TLS handshake שלנו, אנחנו עכשיו יכולים לעשות להם termination קרוב מאוד ליוזרים. אנחנו לא צריכים לטייל את כל הדרך עד ל-origin בשביל לעשות TCP handshake, ושוב לטייל את כל הדרך כדי לעשות TLS handshake. אנחנו עושים את זה מול הפופ וזה הרבה יותר קצר וקרוב. בנוסף, CloudFront שומר קונקשנים אחורה אל עבר האוריג'ן שלכם. מה שאומר שבקשות שמגיעות אחת אחרי השנייה יוכלו להשתמש כבר בקונקשנים קיימים עד לאוריג'ן ולא להמתין עד שקונקשן כזה ייפתח. והדבר האחרון די מבדיל אותנו מספקיות CDN אחרות. וזה השימוש באמזון גלובל נטוורק. אם היום כשמשתמשים צריכים ללכת מעל האינטרנט, אז הם יכולים לחוות כל מיני חוויות של אינטרנט, נכון? ניתובים יכולים להשתנות, פקטות יכולים ליפול, יכולות ליפול, ועומסים יכולים לקרות, אבל עומסים שבכלל לא קשורים, לא אלינו, לאפליקציה שלנו או למשתמשים שלנו, ועדיין המשתמשים שלנו יהיו אלה שיחוו אותם. לעומת זאת, באה הרשת הגלובלית של אמזון, זו רשת שהיא פרטית, היא מיועדת רק ללקוחות אמזון, היא מנותרת על ידי נטוורק אינג'יניר של אמזון, והיא מקבלת הרבה אהבה, כן? ב-2012 הגדלנו את כל הלינקים ללפחות 100 גיגביט פר סקנד, וב-2022 הגדלנו אותה שוב, את כל הלינקים ללפחות 400 גיגביט פר סקנד.
כל זה ביחד מאפשר לנו להראות במרחקים גדולים פי 2 פחות ג'יטר ו-30% שיפור של latency בתוכן דינמי. אם עד עכשיו דיברנו איך אנחנו יכולים לשפר תוכן דינמי על ידי זה שאנחנו מקצרים טווחים, אנחנו יכולים גם לשפר אותו על ידי זה שנבחר פרוטוקולים חדשים יותר או גרסאות חדשות יותר של פרוטוקולים שאנחנו כבר משתמשים בהם. בקלאודפונט ראינו שיפור כזה כשעברנו מ-TLS 1.2 ל-TLS 1.3. רק במעבר קיבלנו 20% שיפור ביצועים. כשהפענו פיצ'רים של TLS 1.3 כמו Session Resumption, ראינו שהשיפור הזה עלה גם ל-50% בחלק מהסיטואציות. להשתמש בפרוטוקולים חדשים יותר, אם אתם עושים את הדברים האלה לבד, יכולה להיות סיטואציה מורכבת, כי צריך לממש במה שמגיש לכם את הדפי ווב, HTTP2 או HTTP3, וזה יכול להיות סיטואציה קשה. מה שנוח בקלאודפונט זה שזה כפתור. באמצעות כפתור אתם יכולים להגיד שעכשיו אתם רוצים להגיש את התוכן שלכם בקוויק. כן? באמצעות כפתור אתם יכולים להגיד שעכשיו אתם רוצים להשתמש ב-TLS 1.3. ואז לבדוק את האפליקציה שלכם, וזה חשוב, כי לפעמים תגלו שהאוריג'ן שלכם לא בנוי להתמודד עכשיו עם יותר בקשות במקביל, אבל מה שנחמד, שוב, בלחיצת כפתור אנחנו יכולים לחזור אחורה, לשפר את האוריג'ן שלנו, ואז כשנהיה מוכנים להדליק את זה שוב. עוד סוג של פרוטוקול ששווה לדבר עליו, הוא פרוטוקול שמאפשר תקשורת דו-כיוונית, כן? והדפקטו סטנדרט זה בעצם ווב סוקטס, כי הוא נתמך בכל הדפדפנים. הוא מה שמאפשר לנו לממש אפליקציות כמו צ'אט, משחקים, או עדכונים בלייב לאפליקציה שלנו. אחד הדברים ששמענו מלקוחות זה שהם דווקא היו רוצים להשתמש ב-GRPC, שאותו אנחנו אולי מכירים כ-Server-to-Server Communication. אבל לקוחות אמרו לנו, אנחנו רוצים להשתמש ב-GRPC כי זה הפרוטוקול שהאפליקציית מובייל שאנחנו כתבנו מדברת עם האוריג'ן שאנחנו כתבנו. ובסוף שנה שעברה הוצאנו בפריוויו, עדיין, תמיכה ב-GRPC ב-CloudFront. שזה יכולה להיות דוגמה מצוינת לדברים שמגיעים אך ורק מלקוחות. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה איך פיצ'רים של CDN יכולים לעזור לכם באפליקציות מודרניות. בספציפית נדבר על Adaptive Web Delivery. הלקוחות שלנו הם לקוחות שהם משתנים. אם בעבר היו לנו בראוזרים ואפליקציות מובייל, היום אנשים מגיעים לאתר שלנו גם משעונים חכמים ומטלוויזיות. הם מגיעים מסיטואציות שונות, כן? לפעמים הם בבית עם הפייבר שלהם, ולפעמים ברכבת עם אינטרנט של רכבת, כן? והיינו רוצים לתת להם חוויה שהיא מדויקת עבור הסיטואציה שבה הם נמצאים, עם הדיווייס שהם נמצאים, עם החיבוריות שהם נמצאים בה. זה לוקח את ה-CDN בעצם מהמקום הזה של דבר שהאיטים מוסיפים בסוף לאפליקציה לחלק מהעיצוב של המוצר שלנו. וזה אומר שה-CDN גם צריך להתאים את עצמו להיות ידידותי למפתחים ולתת פיצ'רים שמפתחים צריכים. וזה בדיוק מה שעשינו בקלאודפונט. הרבה פיצ'רים כאלה הם פיצ'רים שאתם יכולים להדליק בקלאודפונט בלחיצת כפתור, ואני אתן כמה דוגמאות, אבל לשימושים יותר מתקדמים, ב-2017 הכרזנו על Lambda at Edge. Lambda at Edge היא פונקציה שרצה ב-Regional Edge Caches, ומאפשרת לנו לעשות מניפולציות על ריקווסטים, על ריספונסים, אנחנו כותבים אותם בפייתון או ב-Node.js, אנחנו יכולים לגשת משם לספריות צד שלישי, או ממש לשירותי צד שלישי עבור כל בקשה שאנחנו מקבלים, ואנחנו יכולים לענות גם מה-Lambda at Edge, במקום ללכת כל הדרך עד לאוריג'ין. ב-2021 הכרזנו גם על CloudFront Functions. CloudFront Functions הם deployed בפופים עצמם, בכל אותם 600 פלוס פופים קרוב למשתמשים. הם פונקציות שכתובות ב-JavaScript, רצות ב-sub-millisecond, ומאפשרות לכם גם לעשות מניפולציות על ריקווסטים, על ריספונסים, ולענות ישירות מהפופ, במקום ללכת לריג'ון הקרוב. ב-2023, ממש שבוע לפני re-invent, הכרזנו גם על CloudFront Key Value Store, שהוא למעשה עושה בדיוק מה שכתוב על הפחית. הוא נותן לכם דאטאבייס של Key Value Store שאתם יכולים להצמיד אותו ל-CloudFront Function שלכם, ולהפריד את הדאטה או הקונפיגורציה מהקוד של ה-CloudFront Function, ולהתקן אותם בנפרד. בנוסף, ביחד עם
CloudFront Value Store, שחררנו גרסה חדשה של Java Runtime בתוך CloudFront Functions, שנתנה גם גישה ל-Async ולפונקציות קריפטוגרפיות רחבות יותר. עכשיו, בזמן שנשאר, אני רוצה לספר לכם על כמה דוגמאות של לקוחות עושים בכל הפיצ'רים האלה, בשביל לשפר את ההגשה של האפליקציות שלהם. אז הדוגמה הראשונה באמת מגיעה מהעולם של Adaptive Web Delivery. לפעמים, שוב, אנחנו באינטרנט בבית, נכון? ולפעמים אנחנו באינטרנט שהוא יותר יקר, או עובד יותר לאט. מערכות הפעלה מודרניות יודעות לספר לכם על זה, למשל, זה בקשה שנמצאת ב-iOS, אבל השאלה היא מה אתם יכולים לעשות ברגע שאתם יודעים שאתם בסיטואציה, כן? ברגע שהאפליקציה יודעת שהיא נמצאת עכשיו בסיטואציה של תווך אינטרנט שהוא יקר. אז מה שהיא יכולה לעשות זה להוסיף עוד עדר לבקשה. בעדר הזה אנחנו נכתוב save data שווה on, או נקודתיים on, ואז נוכל לתפוס את ההדר הזה ב-CloudFront Function, ולשנות את ה-URI שהאפליקציה מבקשת, במקום להביא index.html, אנחנו נביא /save index.html, גרסה רזה יותר של העמוד שלנו. מה שיהיה יותר ידידותי לאפליקציות שנמצאות כרגע בסיטואציה יקרה של דאטה. דוגמה נוספת, למשל מהעולם של קורס. אז קורס היא טכנולוגיה שמאפשרת לבראוזר שלנו לדעת האם מותר לו להוציא בקשות מתוך אתר מסוים לתוך אתר אחר. הדרך שבה הבראוזרים עושים את זה, הם שולחים משהו שנקרא pre-flight request, הם שולחים בקשה לאתר השני, מנסים להבין האם מותר להם לשלוח, למשל, post request. תחשבו על האתר של נאטי, אז לפני שהאתר של נאטי יצליח להריץ סקריפט מול הבנק שלכם, הבראוזר ישאל את הבנק, האם אתה מוכן לקבל בקשות מהאתר של נאטי? אולי לא. אחד הלקוחות שלנו, אולי שמעתם עליהם, קוראים להם IMDB, וככל ש-IMDB גדלו יותר והיו להם יותר אינטגרציות, הם ראו שהרבה מהבקשות שמגיעות עד לאוריג'ן שלהם הם בכלל pre-flight calls requests כאלה. שזה רע פעמיים. זה רע פעם אחת כי זה מעמיס על האוריג'ן, וזה רע פעם שנייה כי כל המשתמשים שלהם, לפני שהם בכלל מקבלים איזשהו תוכן מ-IMDB, הם חווים round trip time עד לאוריג'ן של IMDB ובחזרה, כן? אז מה שהם עשו, הם השתמשו ב-CloudFront Functions כדי לענות על ה-pre-flight requests האלה. וברגע ש-Key Value Store גם יצא, הם יכלו להפריד את רשימת הדומיינים שמותר להם לדבר עם IMDB לתוך קונפיגורציה נפרדת, ויכלו לעדכן אותם בנפרד מהפונקציה. דוגמה אחרונה, אחד הדברים שאפשר לקבל מ-CloudFront בקליק, זה למשל הדרים שמספרים לכם על הקליינט. למשל, האם זה אנדרואיד? האם זה דסקטופ? האם זה טלוויזיה חכמה? דוגמה נוספת להדרים שאפשר לקבל, שהרבה לקוחות מוצאים בשימוש, זה איפה, מה המיקום הגיאוגרפי של היוזר, כן? במקום להחזיק עוד סרוויס בבקאנד שמתרגם כתובות IP למיקום גיאוגרפי, אתם יכולים לקבל את זה במתנה מ-CloudFront, בלחיצת כפתור. אז אפשר לקבל את הדברים האלה מ-CloudFront, מה אפשר לעשות איתם? אפשר להצמיד אותם לבקשות שמגיעות, ואז למשל אם יש לנו איזשהו origin כמו load balancer, אנחנו יכולים בתוך ה-load balancer או בתוך האפליקציה שנמצאת מאחורי ה-load balancer להסתכל על ההדרים האלה ולעשות משהו אחר, להגיש תוכן אחר לטלוויזיה חכמה, כן? או להבין מאיפה היוזר הגיע ולהחליט איזה עמוד אנחנו רוצים להגיש לו. אבל לא תמיד מה שמעניין אותנו זה רק הדיווייס של היוזר, לפעמים גם מעניין אותנו האם זה באמת יוזר בשר ודם, כן? אולי זה לא יוזר בשר ודם, אולי זה בוט. ואחד הדברים שאפשר לעשות ב-CloudFront, וצורי ידבר על זה עוד קצת בהמשך, זה שאפשר להצמיד ל-CloudFront AWS WAF. בתוך AWS WAF יש הרבה יכולות, אחת מהן מאפשרת לנו לזהות בוטים, בתוך האפשרות הזאת של לזהות בוטים, אנחנו יכולים לזהות גם בוטים טובים וגם בוטים רעים. ספציפית ל-use case הזה, בואו נדבר רגע על בוטים טובים, למשל SEO bots, בוטים שמסתכלים על האתר שלנו ומנגישים אותו במנועי חיפוש למשל. עבור בוטים כאלה יכול להיות שאנחנו לא נרצה להחזיר בדיוק את אותו דף כמו שאנחנו מחזירים למשתמש רגיל שגולש מהמובייל שלו, נכון? נרצה אולי להחזיר עמוד שמתאר יותר טוב ומכיל יותר טקסט כדי שזה יתנדקס יותר טוב, מה שנקרא SEO optimized, כן? וזה גם משהו שאנחנו יכולים לעשות, נכון? WAF יכול להשאיר לנו את הבקשה בעוד הדר, ואנחנו יכולים באמצעות Lambda at the Edge להסתכל על ההדר הזה ולהחליט לעשות משהו אחר, למשל להגיש עמוד שהוא SEO optimized. בשביל ה-use case הכי מעניין של CloudFront, אני רוצה להזמין את שמואל מחברת Evoke, שיספר לכם איך הם עשו שימוש ב-CloudFront ובפונקציות מתקדמות.
פתוח. יש. נתי, תודה על ההזדמנות לדבר כאן בכנס על CloudFront. נראה לי שיהיה מעניין. אוקיי. אז אני שמואל, דירקטור of R&D בחברת 888. כרגע הקורפורט נעים החדש שלנו הוא Evoke. עוד רגע נדבר על זה. בתפקידי מנהל מספר קבוצות פיתוח בתחומי ה-Customer Onboarding, Digital Marketing ועוד. מ-Evoke, מה אנחנו עושים? אז כמו שאמרנו, בשמה הקודם 888, לפני כשנתיים קנינו חברה בשם ויליאם היל. למעשה יצרנו חברה משותפת שכוללת את הברנדים הבינלאומיים של 8, של ויליאם היל, מיסטר גרין, ולמעשה יצרנו את אחד החברות הימורים אונליין הגדולות בעולם. אוקיי, אז הגעתי לכאן לדבר באמת על מספר בעיות שהתהוו אצלנו במשך השנים, בעיקר לגבי נושא סקייל ופרפורמנס. לצורך הבנה ראשונית של הנתונים, בואו נראה על מה אנחנו מדברים, איזה נתונים רצים אצלנו בקבוצה. אז אנחנו מדברים על 200 מיליון פייג'יץ פר מנת, האתרים שלנו מושפעים מאוד מברסטים, מדידוסים, איבנטים מאוד מאוד גדולים, נדבר על זה. יש לנו יותר מ-100 אתרים כרגע שרצים על גבי הפלטפורמה, ויש לנו מוכנות כל הזמן לעשרות אתרים אחרים, יכול להיות גידול שנתי בהתאם לכמות הג'ריסטריקשנס שניכנס אליהם, או בהתאם למותגים חדשים שהחלטנו לבנות. יש לנו כרגע, כדוגמה לקחתי, 7,500 רידיירקטים, שנותנים מענה לדרישות אופרטיביות שונות. כל מה שאתם יכולים לחשוב עליו בנושא SEO ואופרציה ועוד. ונתון מאוד חשוב שאנחנו שמים עליו דגש ועוד נדבר עליו, 150 מיליסקנד time for first byte, משהו שאנחנו מנסים כל הזמן לרדת גם מתחת אליו. אוקיי, קיבלנו רעיון לגבי המספרים, בואו נבין במהירות ככה איזה דרישות עסקיות בכלל היו לנו שגרמו לנו לבחור ב-AWS ובמוצר CloudFront כמענה מיטבי בשבילנו לענות על זה. אז הביזנס שלנו מתאפיין באמת באירועים קצרים. אירועים, למשל ה-Grand National Event, זה מירוץ סוסים מאוד מאוד גדול באנגליה, יכול לייצר לנו טראפיק אורגני גדול פי 20 מכרגיל. דידוס, יש לנו, אנחנו חייבים להיות מוכנים כל הזמן לדידוס, למה? אנחנו מותקפים לפעמים במשך חודשים בדידוסים מסוגים ומצורות שונות. האתרים שלנו חייבים להיות ב-100% availability. אני בטוח שחלק מכם מכירים מה זה לקבל אתר למטה. אנחנו מפסידים, יכולים להפסיד לקוחות, יכולים לגרום לנטישה של לקוחות למותגים אחרים. אנחנו לא רוצים שזה יקרה. ובנוסף לזה, כמובן, אנחנו חייבים להנגיש את אותם אתרים באותה מהירות שאנחנו נותנים, את אותה חוויית לקוח, אנחנו רוצים להדגיש את זה גם למקומות גיאוגרפיים שונים. אנחנו רוצים שלקוח שלנו באוסטרליה יקבל את אותה חוויה שבארצות הברית ובאירופה. פרפורמנס פרסט, כמו שהתחלתי להגיד, ואנחנו נגיד עוד המון, אנחנו חייבים להיות כל הזמן עם מבט לגבי פרפורמנס, כי שם נמצא חוויית לקוח, לקבל מהר את הדף ולהמשיך הלאה. בנוסף לזה, אנחנו חייבים כמובן לדאוג לאטריביושן, זה אומר אנחנו חייבים לפענח את הבקשת ה-HTTP ולהוציא ממנה כל מה שאנחנו יכולים. Easy Operation, דיברנו על כך שאנחנו במוכנות כל הזמן ליצירה של אתרים, להורדה של אתרים, יצירת Mirror Site, מה שתגידו, קורית הרבה אופרציה על האתרים האלו. SEO Excellence, גם על זה אנחנו עוד נראה. מגדלור מאוד מאוד חשוב כחלק מחברת 888. אנחנו מוכנים לכל דרישת SEO, אם זה רינדור של סייטמפים מורכבים, אם זה Core Web Vitals, שזה איזשהו מדד חוויית משתמש של גוגל, שאנחנו תמיד משתדלים להיות על הצד הירוק שלו, הנגשה של תוכן חדש ועוד. אז ממה התחלנו בכלל? התחלנו ממערכת on-premise, נבנתה לפני כ-15 שנה, ללא CDN, הנגישה דפים, נבנתה, אמרנו in-house, לא, כבר לא יכלה לתת מענה לדרישות העסקיות באמת המורכבות שכבר התחלנו להתעכל בהן. התחלנו לחשוב על איזה פילרים היינו רוצים לתמוך במערכת הבאה, כדי שנדע לחשוב עליה כמו שצריך. אז סקייל, דיברנו על זה, דיברנו על bursting events, כניסה ל-jurisdictions חדשים. אופרציה, אנחנו חייבים להיות מהירים באופרציה ולמעשה להנגיש כמה שיותר כלים למהירות בנושאים אופרטיביים. SEO readiness, אם זה רידירקטים חכמים, אם זה תמיכה בסייטמפים, אם זה תמיכה בפיצ'רים שונים, זה משהו שמאוד מאוד מלווה אותנו. והאי פרפורמנס, בסופו של דבר מה שחשוב לנו זה חוויית לקוח, מאוד מאוד חשוב. הבנו מאוד מהר שאת התמיכה בפילרים האלו אנחנו נקבל למעשה בעולמות הענן. התחלנו מספר פיוסים עם ונדורים שונים, והחלטנו בסופו של דבר על AWS עם CloudFront כ-CDN.
אוקיי. בהתייעצות עם יועצי AWS בהתחלה, בחרנו בתשתית AWS Serverless Compute. אנחנו מדברים על Cloud Front, על API Gateway, ובסופו של דבר Origin והמערכת On-Premise שלנו. לסייטים שלנו מגיע טראפיק בכמויות מאוד מאוד גדולות. קונטקסט שונה, כמות פרמטרים מגוונת. Cloud Front עוזר לנו ליצור את המערכת קאשינג, בדיוק כמו שנתי דיבר, אנחנו חייבים להיות גם גמישים בפרמטרים, להציע קונפיגורציות, אבל אנחנו צריכים להגדיל ולהגדיל את אחוזי הקאשינג, ככה אנחנו מונעים הגעה לאוריג'ן שלנו. התשתית שלנו מבוססת לחלוטין על AWS, כמו שאתם רואים, לקוח שלנו מגיע קודם ל-Cloud Front, רק אם לא נמצא הבקשה, וכבר לא, עוד לא עשינו לקאש, למעשה הוא יגיע לריג'ן, לבקאנד שלנו, שם נמצא האוריג'ן למדאז, ושם גם נמצא בסופו של דבר התוכן שלנו, שנמצא עדיין און פרמיס. אז הבקשה מגיעה לפופ הקרוב ביותר, ל-Cloud Front Functions, אנחנו עוד ניכנס פנימה אליה, אבל היא הקוד שרץ בפופ, והיא מאפשרת ההגעה הכי קרובה ללקוח, תוך מספר מיליסקנד כבר חוזרת לו הבקשה מהקש. מה הטייקוויי שלי מהשקף הזה שאתם רואים כרגע? הטייקוויי הזה אומר שכ-90% מהבקשות, תלוי באיזה אתר ובאיזה וריאציה, אבל כ-90% מהבקשות שלנו חוזרות ישירות מהקש. הן בכלל לא מגיעות לאוריג'ן, הנטוורק שלנו לא עסוק בזה, אנחנו מורידים עלויות באמצעות זה. אז מה הפעולות למעשה שאנחנו עושים בתוך ה-Cloud Front? מה קורה פה בקסם הזה? אז נתי דיבר על זה קצת, אבל בואו נדבר על מה אנחנו עושים שם. נחלק את זה לשלושה חלקים מרכזיים שקורים שם. יש לנו נרמול של בקשות ה-HTTP, למעשה אנחנו רוצים שהאוריג'ן שלנו יקבל בקשות שאנחנו מכירים. יש לנו enrichment, אנחנו מעשירים מידע גיאוגרפי, מידע אחר שאנחנו מוסיפים כהדרס לגבי הבקשה שיהיה לנו כמה שיותר מידע. ו-allow listing לגבי חסימה של כתובות IP, allow listing של peeling שאנחנו עושים על הפרמטרים ועוד. אנחנו ניסינו ועדיין מנסים להעביר כמה שיותר מהלוגיקות האלו ל-Cloud Front Functions. למה? כי זה הפופ הקרוב ביותר ללקוח, כמו שאמרנו, אם הוא באוסטרליה, אם הוא באירופה, או איפה שהוא יהיה, המהירות שמקבלים במקומות האלו היא מאוד מאוד גדולה. בשלבים הראשונים של הפרויקט התחלנו למעשה לעבוד עם Lambda at Edge, שבאמת נתן לנו המון יתרונות בנושא הפיתוח שלו, הדיסטריביושן, אבל הוא לא הציג את היתרונות הגיאוגרפיים, ואנחנו חיפשנו עוד ועוד מהירות, עוד ועוד חוויית משתמש. נצלול קצת אל ה-Cloud Front Function, שאמרנו, מאפשרים ביצועים מעולים בגלל שהם על הפופ, אבל אין מה לעשות, צריך לשלם על הבנפיץ האלו, ומשלמים עליהם בנושא גדלי פונקציה, זמני הריצה, היינו צריכים ללמוד תוך כדי ולהתגבר על כל הדברים האלו. איך התגברנו? עבודה, אופטימיזציה, שימוש בביטווייז, מינימליזיישן של הקוד, ועוד ועוד אופטימיזציות חוזרות על הקוד. משהו שמאוד מאוד עזר לנו רק לאחרונה, זה ה-KVS החדש, שבאמת אמזון השיקו לפני האינבנט האחרון. אנחנו חיכינו באופן אישי לפיצ'ר הזה כבר די הרבה זמן, ולמעשה יכולנו לקחת פונקציונליות כרגע, קונפיגורציות שנרשמות בתוך הפונקציה, ולהוציא אותה החוצה ל-KVS, ל-Key Value Store הזה, פותר לנו בעיות של גודל, של distribution נוח, של הניהול של זה, ועוד. בואו נאמר מספר מילים מהירות לגבי ה-KVS, כי אין לי עוד הרבה זמן. אז אמרנו, הוצג לפני מספר חודשים, אצלנו בפרודקשן כ-3 שבועות, ומתפקד בדיוק כמו שציפינו. KVS נותן לנו אופציה של הניהול חיצוני הזה של קונפיגורציות שכל כך ציפינו, כי רצינו להוריד דברים מה-Cloud Front Functions, לפנות בתוכה מקום לפונקציונליות נוספת. אז ה-KVS, בעזרת ה-KVS, הוצאנו קונפיגורציות. למשל, אתם רואים פה דוגמה של קונפיגורציות פילינג מאוד בסיסית ששמתי פה, אבל למעשה יש לנו מאות פרמטרים כאלו, אפשר לסדר אותם ב-Key Value Store בצורת JSON מאוד מאוד פשוטה, ובכך פינינו את המקום הזה מהפונקציה, יש לנו עכשיו מקום להוסיף פונקציונליות חדשה. אין דרך לסיים את המצגת הזאת, נראה לי, מבלי לראות קצת מספרים, איך השפיע הפרויקט בכללותו על הביזנס שלנו. אז הגענו ממערכת ללא CDN, מערכת on-premise, שהיה לנו כבר קשה לענות לדרישות העסקיות. התחלנו לראות נתונים, אחרי שסיימנו את הפרויקט, התחלנו לראות עלייה של עד 3% בקונברז'ן. זה אומר שיותר לקוחות נרשמים אצלנו בהצלחה. חיסכון שנתי, $300,000 חיסכון שנתי הצגנו כאן, אם זה בעלות אנשים, תשתיות ועוד.
4% עלייה ב-share of voice. share of voice זה איזשהו מדד SEO לכימות ה-visibility נניח של ברנד בעולמות הקמפיינים וה-SEO. ראינו כאן עלייה ב-4%. אל תיתנו למספרים הקטנים האלו של 4% ו-3% לבלבל אתכם. מבחינת הביזנס שלנו זה גדול. והגענו, אני חושב, לגביע הנחשף, הגענו ל-120 מיליסקנד ב-time for first byte, מהירות גדולה, חוויית לקוח מיטבית. תודה לכם. צורי. תודה שמואל. אני צורי, אני סולושן ארכיטקט ספשייליסט לנושאי Edge Services. Edge Services זה בעצם מה שדיברנו עליו עד עכשיו, CloudFront, Shield, WAF, Functions, Lambda at Edge. וזה כל מה שאני יודע ב-AWS, וזה טוב, כי זה בדיוק הנושאים שאני רוצה לדבר עליהם היום. כבר שמעתם את קצב הדיבור שלי, ככה זה תמיד. יש לי גם מעט זמן וגם הרבה לדבר, וגם אני מדבר מהר תמיד, אבל כל הדבר הזה אחר כך יהיה ביוטיוב, תראו את זה ב-0.75 או 0.05, וזה יהיה הרבה יותר רגיוני שתראו את ההקלטה. מה שאני רוצה לדבר עליו היום זה בנפיט נוספים שקלאטפונט נותן לכם, ברגע שאתם מכסים את האפליקציה, מחביאים את האפליקציה מאחוריו. הדבר הראשון ששווה לדבר עליו זה סקיוריטי. יש הרבה מאוד דברים שאנחנו יורשים בעצם שימוש בקלאודפרונט בצורה נייטיבית, בלי שעשינו שום דבר, אנחנו יכולים להוריד הרבה מאוד מכאבי הראש שלנו בעולמות הסקיוריטי, וזה מתחלק פחות או יותר בצורה כזו. אז דבר ראשון, אנחנו מדברים על infrastructure security. קלאודפרונט הוא fully managed, distributed, layer 7 reverse proxy, זה הרבה מילים באנגלית, שמה שהן אומרות בעצם זה שהוא מאפשר רק לתעבורה נורמלית לעבור אותו. אז רעש שמגיע מכיוון האינטרנט, בין אם זה TCP floods או SYN floods, או בכלל פקטים של UDP, או ריקווסטים שלא מגיעים לפורט 8443, או ריקווסטים שלא נושאים עליהם את ה-host header של האפליקציה שלכם, או שלא השלימו TLS handshake, זה המון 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 רעש מהאינטרנט, יש שיגידו עד 40% בכל אפליקציה טיפוסית, בכלל לא מעניין אתכם. ברגע שהכבאתם את האפליקציה מאחורי CloudFront, כל הזבל האינטרנטי הזה הופך להיות הכאב ראש של CloudFront. יותר מזה, אנחנו אפילו לא נדע להגיד לכם, אם במקרה הופצצתם בהתקפת DDoS נטוורקית, נגיד איזשהו TCP flood, אנחנו לא יודעים לשייך את ההתקפה הזאת ספציפית לכם, כי היא לא מופיעה בהוסט הדר, אז עלינו. הבעיות האלה הופכות להיות בעיות שלנו. בכל מה שקשור ל-Infrastructure Security, לבריאות. בנוסף, אנחנו נדבר על זה עוד, תוך CloudFront, בגלל שאנחנו רואים המון המון טראפיק של האינטרנט, ואנחנו חווים בין 10,000 ל-20,000 התקפות DDoS ביום, אנחנו יכולים ללמוד הרבה מאוד מהטראפיק שאנחנו רואים כל יום עובר דרך המערכות שלנו, וזה מאפשר לנו לבנות הגנות built-in נגד התקפות מאוד נפוצות, התקפות slow-loris, או כמו שאמרנו, כל מיני synflads, דברים פשוטים. הדבר הפופולרי האחרון שנתקלנו בו היה ניצול של vulnerability ב-HTTP2, שאפשר להתקפת הדיוס הגדולה בהיסטוריה בעצם לקרות. אנחנו ידענו עליה מראש, כי ראינו עלייה בניצול של ה-vulnerability הזה על CloudFront, ולכן כל השרתים שישבו מאחורינו וכביכול היו פגיעים, כי הריצו HTTP2 stack שהוא unpatched, לא היו פגיעים כי CloudFront בנה את ההגנה הזו עבור הלקוחות, הם אפילו לא ידעו שהם being attacked. אם אנחנו רוצים להסתכל על security ברמה גבוהה יותר מלייר 3 ו-4, להסתכל על application security, כמו שנתי כבר הזכיר, אנחנו יכולים בצורה שהיא לחלוטין seamless להצמיד ל-CloudFront AWS WAF. AWS WAF, יש לו שם מאוד אינדיקטיבי, הוא WAF, Web Application Firewall, שמאפשר לכל מי שרוצה להתחיל להגן על האפליקציה שלו בלייר 7. בין אם זה דברים יחסית פשוטים, כמו SQL Injection ו-Cross-Site Scripting, דברים מורכבים יותר, כמו Bot Management, Fraud Management, Rate Limiting, אנחנו נדבר על זה עוד רגע בסלייד הבא. הפילר הנוסף שקלאודפרונט מאפשר ללקוחות, שוב, ברגע שהפעלתם אותו, זה היכולת לנהל את כל מה שקשור ל-TLS. אז קלאודפרונט plays nicely עם Amazon Certificate Manager, שמאפשר לכם לעשות רג'יסטר לתעודות, לחדש אותם בצורה אוטומטית, התעודות האלה מן הסתם, או לא מן הסתם, למי שלא יודע, הן בחינם, ומאפשר לכם בעצם לנהל את כל ה-TLS stack עלינו. כך שאם יוצא אחד TLS version חדש, או יש שיפור, נגיד, ה-TLS 1.3, שיצא resumptions, מימשנו אותו על CloudFront, ואתם יכולים לנצל את הטאנל המאובטח הזה, בלי עבודה בכלל מצדכם. כמו שנתי הזכיר, זה בסך הכל צ'קבוקס. וסט יכולות אחרון ש-CloudFront מאפשר לכם, זה יכולת הגנה על התוכן עצמו. בין אם זה היכולת שלכם למסך את ה-Origin, ולאפשר רק ל-CloudFront לגשת אליו, בין אם זה הגנות של Geo-Blocking, אפשר לעשות אותם גם ב-WAF וגם ב-CloudFront בצורה שהיא נייטיבית. חתימה של הבקשות, יכולת לוודא חתימות של בקשות נכנסות, ככה שרק תוכן
שתוכן רגיש מוגש רק ליוזרים מאומתים, היכולת להצפין שדות בתוך הבקשה, אם יש חלקים מאוד רגישים במידע, שחייבים לעבור מוצפנים מהקליינט עד הסרבר, והקליינט שולח אותם משום מה לא מוצפנים, אפשר לתפוס אותם, להצפין אותם ולהעביר אותם הלאה, וכל לוגיקה היא security שתרצו לממש באמצעות Lambda at Edge ו-CloudFront Functions, אם תרצו באמצעות Code at the Edge. אז איך כל הדבר הזה מתיישב על האפליקציה שלכם? נסתכל רגע על ארכיטקטורה גנרית, אנחנו רואים פה אפליקציה בעצם שיש לה שני חלקים, חלק שרץ בתוך AWS וחלק שרץ on-premise. אמרנו שקלאדפונט הוא full layer 7 reverse proxy, זה אומר שבסופו של דבר לא אכפת לו באמת איפה האפליקציה יושבת, שתישב בתוך AWS או ב-on-prem, חלק וחלק, multi-cloud, hybrid architectures. קלאדפונט יודע לקבל בקשות HTTP, להסתכל עליהן, לנתח אותן, אם הן טובות, להעביר אותן לכיוון ה-origin, regardless לאיפה הוא יושב. יש בנפיץ בלהריץ את האוריג'ין מתוך AWS, כי אנחנו מקבלים פה את הנטוורק ה-AWS המאובטח, אנחנו מקבלים פה פרטיות, אנחנו מקבלים פה איזשהו גרנטי של פרפורמנס, אבל אין שום צורך טכני שהאפליקציה תרוץ רק ב-AWS. על גבי CloudFront אנחנו רואים דבר ראשון את ההגנה התשתיתית, שממומשת באמצעות מנגנון שנקרא אצלנו Shield, AWS Shield, יש לו בעצם שתי רמות, Shield Standard, זה מה שכל אחד מקבל, ברגע שהשתמשתם ב-CloudFront, אתם מקבלים הגנת DDoS ב-Layer 3-4, שהזכרתי כבר קודם, Sanitation של Traffic, בעצם Scrubbing Distributed, שרץ ב-600 פופים בעולם, פלוס, מה שנתי כבר הזכיר, כל התעבורה הנכנסת עוברת תמיד דרך מנגנוני האנטי-DDoS שלנו. זה פשוט כך בנוי. אין קבל שמחבר את CloudFront לאינטרנט שלא דרך מנועי האנטי-DDoS שלנו. זה בנפיט ברמה התשתיתית שהזכרנו קודם. על גבי CloudFront אנחנו בעצם מאפשרים כפיצ'ר את AWS WAF. שוב, לא מצריך שינוי טופולוגיה, לא מצריך שינוי ראוטינג, לא מוסיף latency. אנחנו אומרים once, single digit millisecond latency, שזה איפשהו בין 1 ל-9 millisecond, זה בדרך כלל לא מדיד. ועליו אנחנו מוסיפים את כל החוקים שאנחנו רוצים לנהל, בין אם זה חוקים מאוד פשוטים של rate limiting, או חוקי IP reputation שחוסמים IPs שאנחנו יודעים שהם רעים, או חוקי active challenges לטראפיק שנראה לנו חשוד, חוקי anti-fraud, anti-bot, וכל החוקים שוואף אמור לספק לכם, כמו SQL injection protection, cross-site scripting, log4j, כל הרעות החולות של האינטרנט. ובסופו של דבר, בתוך CloudFront עצמו, כמו שאמרנו, יכולות security, built-in, שמאפשרות לכם גם visibility, logging, security טוב, תמיד מתחיל ב-visibility טוב, כדי להבין what we're up against, וגם הגנות שאנחנו כתבנו ונמשיך לכתוב תמיד, natively לתוך הסטאק ה-HTTP של CloudFront, שמאפשר בעצם לכם ליהנות מה-benefits של לרוץ מאחורי שכבת reverse proxy ענקית, שרואה אחוזים ניכרים מהתעבורה באינטרנט. אז אם הזכרנו את WAF, כמה מסובך זה להפעיל את WAF? זה לא מאוד מסובך, זה אף פעם לא היה מאוד מסובך, אבל הפכנו את זה אפילו לפשוט יותר, כי אנחנו יודעים שאנשי CDN או אנשי Frontend לא בהכרח הם אנשי Web Application Firewalls, ואנחנו רוצים להפוך את השימוש בסקיוריטי בפרונטנד שלכם לפשוט יותר. ולכן לאחרונה יחסית, לפני שנה בערך, אנחנו מאפשרים לכם בקליק אחד, למען האמת בשני קליקים, להפעיל את AWS WAF, תוך כדי מענה על שאלות מאוד מאוד פשוטות, אני כן רוצה, לא רוצה הגנה על וורדפרס, אני כן רוצה או לא רוצה rate limiting, פחות או יותר זהו, אני רוצה שהוואף שלי ירוץ בבלוקינג מוד או בקאונט מוד, וזהו. ברגע שחצתם apply, CloudFront מייצר את הוואף פוליסי עבורכם, מתחיל לעשות inspection לטראפיק, בין אם רק עבור להסתכל ובין אם זה ממש לחסום, וזה מאוד מאוד פשוט. אגב, ה-one click deployment הזה יצא גם ל-ALB, משהו לפני כמו חודשיים. מרגע שהתחלנו להעביר טראפיק דרך וואף, אנחנו צריכים לדעת מה הוא עושה, ובאמת אפינו לתוך הקונסול של CloudFront, טאב חדש שנקרא Security Tab, שמאפשר לכם לראות איזה ריקווסטים הגיעו, מאיפה, מאיזה IPs, איך הם נראים, מה הטופ רולס שתופסים את הטראפיק שלי, ועוד דברים שקשורים לויזיביליטי, סביב מה וואף עושה, בין אם חסם או בין אם רק יסתכל ואותת, הדבר הזה נמצא עבורכם בדשבורד שהוא built in. על גבי הדשבורד הזה, כמובן שאפשר לייצר עוד דשבורד סביב הוואף לוגז הקיימים, אבל גם למתחילים, קליק אחד וסיימתם. שוב, לא קליק אחד, שני קליקים, אבל זה נחמד להגיד קליק אחד. אני עובר לפילר האחרון שאנחנו נרצה לדבר עליו בנוגע לבנפיץ של CloudFront, וזה כל מה שקשור לפרפורמנס. אז אני הולך להציץ לכם מתחת להוד של CloudFront בשניות הקרובות, רק כדי לתת לכם הרגשה של מה האפורט שאנחנו עושים כדי לתחזק את המערך המטורף הזה שנקרא Amazon CloudFront, וחשוב שתכירו אפילו ברמה הקונספטואלית את שני הרכיבים העיקריים שמטפלים בריקווסטים הנכנסים שלכם. אז נתי כבר הזכיר שיש לנו פופים ויש לנו רקים,
פופים שיושבים באדג' ורקים שיושבים בתוך הריג'ן, שניהם בנויים מאותם שלוש שכבות. השכבה הראשונה, L1, שכבת NGINX, heavily customized NGINX, שמה שהיא עושה בעצם זה כל מה שקשור לניתוב וטיפול בתעבורה הנכנסת. TLS termination, הפעלה של CloudFront functions, העברה של הריקווסטים לכיוון WAF, בחירה של הבהיבייר הנכון, איזה סוג של קשינג פוליסי אני אמור להפעיל עבור האובייקט, ואם האובייקט הזה הוא אכן קשבל, היא מעבירה את הבקשה לטיר השני, טיר שוב, heavily customized squid server, כל הדברים האלה הם מאוד מאוד distributed. השכבה השנייה, L2, מטפלת בכל הבקשות שאמורות להיות בקש. אם הם בקש, היא מחזירה אותן מהקש, בין אם הזיכרון או מהדיסק, ואם הם לא שם, היא ניגשת לאוריג'ן דרך השכבה השלישית שנקראת L3, זה מאוד קל לזכור, כי זה 1, 2 ו-3, ש-L3 היא השכבה שאחראית על הניתובים, בין אם על גבי הבקבון שלנו, או בין אם זה החוצה מהרשת שלנו לכיוון האוריג'ין, שמאיזושהי סיבה מוזרה לא רץ בתוך AWS. L3 הוא זה ששומר על ה-connection reuse, הוא זה שעושה את ה-TLS handshake מול ה-connectionים, מול האוריג'ינים שלכם, הוא זה ששומר את ה-connection הזה חי וחם, וכל השכבות האלה יודעות להתנהג ו-to scale differently לפי ה-demand שיש לנו ברשת. אם האובייקט שלכם הוא אובייקט דינמי, נתי הזכיר use cases ל-API calls ואובייקטים שהם דינמיים, L1 יודע לדבר ישירות עם L3, שהוא זה שמדבר עם האוריג'ן שלכם, כל השכבה הקשית היא לא רלוונטית. זה השלב, אגב, להוציא טלפונים בשניות האחרונות של הסשן, יש לנו כמה דברים שאני רוצה שתצלמו. אז הדבר הראשון שאני רוצה שתכירו, אם לא הספקתם להכיר עד עכשיו בסשנים הקודמים, זה את Skill Builder, הרשמה פשוטה, נותנת לכם 7 ימים חינם להמון, מאות טריינינגס, מאות בייט סייז של סרוויסים שמעניינים אתכם, פיצ'רים שמעניינים אתכם, מאוד מאוד קל להתחיל, אם לא בא לכם להמשיך, לוותר על הידע הטוב הזה, אפשר, אחרי 7 ימים, שנתנים לכם בחינם. אז זה QR ראשון, אני עובר הלאה. ה-QR קוד השני, אולי אפילו יותר מעניין, ערוץ יוטיוב חדש של AWS ישראל בעברית, קטעים קצרים, רלוונטיים, תכנים מתעדכנים על טכנולוגיות חדשות ורלוונטיות עבור כולכם. שווה שתכירו, שווה שתעקבו. הסשנים של היום הזה יופיעו גם שם הם. ואולי ה-QR קוד הכי חשוב, סשן פידבק. נשמח לשמוע מה שיש לכם להגיד על הסשן הזה. תסרקו אותו, מי שלא תקין את האפליקציה, ייאלץ להתקין את האפליקציה כדי למלא את הפידבק על הסשן הזה. ועם זה אני אאחל לכם המשך יום מהנה ותודה רבה.